כמה כתוב כאן פרסום הניסה, פרסום הניסה. פרסום הניסה, פרסום הניסה. בסדר, אני שואל, מה אתה מפרסם את הנשמה? שעשה ניסים, ניסים, שעשה ניסים, שעשה ניסים, שעשה ניסים וניסים וניסים וניסים. אני לא רוצה להיות חצוף, מרגיז אותי. אני לא רוצה להיות חצוף, אבל מרגיז אותי, אדוני, ומי שעכשיו נשמע, עכשיו נמצא באושוויץ, מחנה השמדה אושוויץ, אתה אומר לו עכשיו, תפרסם את הניסים שהקדוש ברוך הוא כזה גיבור וכזה גיבור, שזה גיבור שלפני כך אלפי שנים, אלפיים שנה ויותר מזה, הוא עשה, הוא סיכן את הסתור של המן הרשע וסידר מכתבים, והיה איזשהו סייעתא דשמיא לפני אלפיים כך וכך שנים, אני עכשיו נמצא במחנה עבודה אושוויץ, מחנה השמדה אושוויץ, בדרך לתאי הגזים. כאן יש עוד כאן מהילדים, אולי להם שלי נשחטו עכשיו, ואין קובר. מעשה הצלב, סיפורים. אתה מספר לי סיפורים לפני 2500, אני אין לי סיפורים לספר לך, יגיד את שמה. מה אתה מפרסם את הקדוש ברוך הוא? בסדר, הוא מאוד גדול, אבל מה? העבירות, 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 לא משכנע. איפה היה הקדוש ברוך הוא? אז אם אתה אומר שהיה, אז איפה היה הקדוש ברוך הוא? אז אתה מספר ניסים. אני אגיד לך, כנגד הניסים, גם הסתר פנים. אך כשם שהנס כל כך בגילוי פנים הוא כל כך עצום ונפלא, גם הסתר פנים הוא מאוד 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 עמוק וקשה. לך לאינקוויזיציה לדבר. לך למרתף באינקוויזיציה, אנשים עולים על המוקד ולפני המוקד איזה ייסורים, לך לדבר. דבר, לך לדבר. תרפ"ט, בחור ישיבה נשחטים. ננעץ, גרזנים ננעצים ומפוצצים ראשיים של בחור ישיבת חברון. על ידי גרזנים, מאות תרפ"ט, ישיבת חברון חרבות. וזה הדבר. אם תנסה לשכנע את עצמך מחמת המעשים שאתה רואה, תגיד לי, אני רואה לקדוש ברוך הוא ראיות, הרמב"ם פרח אותך, לא בגלל זה אתה מאמין. אם תנסה להביא ראיות, יש גם ראיות הפרוסת. ואם בראיות עסקינן, אדוני, לא בראיות עסקינן, בהדפסה עסקינן, בהכתבה עסקינן, בהדפסה, עניינו. עניינו, תגיד דוגמה. העולם הזה הוא לא קיים, הוא לא קיים רק שדה, כדי להסביר מה זה עולם הבא, הוא עצמו הוא לא קיים. מה זה עולם הבא? עולם הבא זה הקיים. העולם הזה זה פשוט בבואה, כמו מראה. מה זה מראה? אתה להסביר מה זה עצמך, אתה צריך להגיע לרובן. מי זה רובן? אני רובן, אני לא רואה את עצמי. כדי להגיע לרובן שבין חייב נדע ממסוים שיהיה, הנה אתה רובן, אדוני, אני רובן, אני זכוכית, אני רובן, אדוני. נכון שזה זכוכית, צודק, אתה רואה זכוכית עכשיו. מה אני רואה זכוכית? או רובן, מה אני רואה? אני רואה זכוכית, רובן. אמרו לי שמה, האחרון מה שאתה רואה מה הוא? זכוכית, נכון. אבל מה זה רובן? אתה נורמלי. נכון. אבל אני מגיע לך שהכוח הזה של הזכוכית שיש לה, עכשיו אני מביא לך שאתה אותו רואה, הוא מבטא לך את רובן שלך. נכון שהוא זכוכית. זה שדה של הדפסות, אתה צריך פה להדפיס. את האמת, זה לא קיים בכלל. כמובן, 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 כמובן. כדי להגיע שכזה דבר הוא רק מדפסות והוא לא קיים, כלומר, שאין בו חותמת אלוהית, אלא רק החתמה של מה שאתה רוצה להחתים בו. כמובן, כמובן, שאם אין הסתר פנים נורא ואיום וקשה, אין עולם הזה כלל. בעיקר אין לך למה לדבר. על מה לדבר, אתה נורמלי, אם לא עוד כבודו, הכל יש מאין, דבר, נורמלי. דבר, הכל יש מאין. כל העולם כולו זה יש מאין, כולל יסודות, כל הביאה וכל העולמות כולם. יסודות, הביאה, כל הסיפורים, אנשים, נשמות, נשמי נשמות, גלגולים, מלאכים, לפני מלאכים, לפני הכל זה עוד כלום, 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 לעומת מה שלפני, הכל יש מאין, אלוהי גמור. לא עושה את הכל יש מאין, זה החפצה שלו. מה החפצה שלו? יש מאין, נכון? אז מה, דבר. עכשיו אני רוצה, חוץ מזה, רוצה לעשות משהו חוץ מזה. מה חוץ מזה? זה נורמלי. זה נורמלי. פירושו צריך להיות איזשהו הסתר פנים מבהיץ ביותר שאף אחד לא יבין את זה. כי אחרי שדיברנו, הכל יש מאין אלוהי, לא צריך, אם אתה תסביר בשכל אנושי, כיצד ניתן סתם הסתר פנים בעלמא ליצור עולם, לא תוכל. זה נורמלי. הכל יש מאין, כל מה שאתה אומר זה גם יש מאין מהשם. מה שעכשיו אתה חובב ואומר, זה רק אז, יש מאין מהשם, זה כל מסתר דבר יש מאין מהשם, כל מה שאתה חובב יודע בצד יודע, בצד יודע, בצד יודע, זה הכל יש מאין מהשם ורק זה, כל הכל משתקן, זה לא נורמלי. אם חייב להיות הסתר פנים האלוהי, שהוא קבע קנה מידה אלוהי, והוא יודע, וכאן כל מה שאתה רואה בעולם הסתר והסתר. אדוני, ככה יש עולם, ובלי זה,
כלום, לא התחיל, לא ניתן ליצור עולם הזה כלל ועיקר. הוא לא ניתן ליצור בלי המטליות הזאת. למה דווקא אנשים האלה נבחרו שהם סובלים כל כך? אני לא רוצה לדבר על זה, סוגיה מאוד כואבת. מאוד מאוד כואבת, אני רוצה לדבר על זה. מה שכן הם עשו, הם בנו את העולם. הם פשוט בנו את העולם, בלעדיהם אין עולם הזה, לא ניתן, אין מה לדבר. ומי שנעשה לדבר על זה בשכל הוא אפיקורס. אם אתה לא מבין שזה נשא יש עולם הזה, נשא לא יהיה בפני עצמו. שבכלל קיים עולם הזה, שזה עצמו נשא לא יהיה. זה עצמו נס אלוהי הגדול ביותר שיש בכלל עולם הזה, ואין נס גדול על הנס הזה. כל מה שאתה רואה ניסים וניסים וניסים, זה אפס לגבי הנס הזה. אתה רואה ניסים, אתה רואה כים סוף, תקח את הדברים הגדולים ביותר, הניסים, ועשרים הכל דברים שאין להם שיעור ואין להם. תיקח ותיקח ותיקח אותי, אדוני. זה כמעט כלום, אני לא רוצה להגיד כמו שאני אגיד, כמעט כלום הדבר הוא חניק הזה גדול. זה כמו שאתה עכשיו תגיד כמו שכתוב בחז"ל, כל התורה שיש בעולם הזה, הבל היא בפני תורתו של משיח. אתה יכול להבין את זה? הוא אמר לי, לא, יש רמב"ם, מירי, אביי רמב"ם, מה אתה אומר? מה, אם יבוא משיח הכל הבל, הבל היא בפני תורתו של משיח. כתוב, אותו יחס, אותו יחס. כל הניסים והנפלאות שאתה עכשיו יודע, שאתה יודע מדברי ימי ישראל, הבל הם בפני הנס האינסופי הזה שקיים בכלל העולם הזה. על אותו יחס בדיוק. אדוני, אתה נורמלי, זה יש מאין מקום. זה עצמו יוצר מקום ומחיה מקום שמר שלא קיים, הרי זה לא, זה דבר שלא מציאות. שהוא עצמו, הוא יש מאין מהשם. הוא עצמו מראה שהוא עצמו יש מאין. מה שהוא מראה שהוא לא קיים, זה עצמו יש מאין מהשם. הרי זה נוסחה אלוהית, לא למה להבין אותה. זה האמת, זה היחס בנס הזה. מה אתה פתח עכשיו? כל הניסים שאתה רואה עכשיו, ניסים וניסים. בדברי ימי ישראל. יש לנו פעמיים חנוכה פורים שעשה ניסים לעבוד. היינו פרסום הניסה. בואו עכשיו לפרסם את הניסים. עכשיו מתחילים לפרסם. שאר הדברים לא פרסום הניסה. הכל. אמנם הוא עומד גם מעלל שזה פרסום הניסה. הוא אמר בקוסות, אבל שעשה ניסים. מטבע את המילים עכשיו שעשה ניסים לעבודנו בימים והם בזמן הזה. אתה בא ואומר חנוכה פורים. מה כמובן אתה לומר? מה פרסום הניסה? זה מה פרסום הניסה? דע לך ודע לך ודע לך שהעולם הזה הוא הנס הגדול ביותר במתכונתו הזאת, שזה לא רואים כלום. אין נס גדול, אין סופי גדול מזה שלא תבין אותו לעולם, זה נס שלא מבינים אותו בשכל כלל ועיקר. זה כמו נס שאהרון לא תופס מקום. אהרון יש לו מקום, כן, לא תופס מקום. הבנת? אהרון לא תופס מקום. זה אותו נס כמו אהרון הזה. שם לא הבנת, גם פה לא נבין. אהרון לא תופס מקום. יש לו מידות, לא תופס מקום, הבנת? המקום, העולם הזה הוא יש מאין מהשם ומראה לך כאילו נגד השם מראה זה נס תדע לך ותדע לך זה המציאות של העולם הזה אתה רוצה עכשיו להמשיך זה המשיך הרי לכולם ההמשכות והצינורות של הניסים שיש עכשיו בעולם הזה פירושו, הם צינורות מאותו נס האינסופי שאמרנו עליו שהוא כל עצמותו של העולם הזה ההסתר הזה זה הנס הגדול ביותר מתוך אותו נס אינסופי שזה ההסתר של העולם הזה שהוא מסתיר את עצמו בנס אינסופי אלוהי. כשיוצאים שלוחות להגיד לך, אדוני, תבין שכל העולם הזה זה כל ההגדרה שלו.